שלום, נעים מאוד, שמי דניאל. אנחנו חברת סטארט-אפ ישראלית ואנחנו נותנים מענה לצלמים מקצועיים. הפתרון שלנו מחולק לכמה חלקים. חלק ראשון, אפליקציה אישית ומקצועית לסטודיו שלך. באפליקציה תוכל להראות ללקוחות שלך את התיק עבודות, תמונות, סרטוני וידאו, הם יוכלו לקרוא עליך המלצות. בקלות בלתי נסבלת, הלקוחות שלך יוכלו לקבל ממך את כל התמונות, לבחור אותם לאלבום, לשתף ברשתות החברתיות, וכל פעם שהם עושים שיתוף, אתה מקבל את הקרדיט על כל תמונה. החלק השני מאפשר לך להתממשק לגרפיקאית שלך, לשלוח לה את התמונות הנבחרות, לשלוח לבית דפוס את האלבום. הכל בממשק אחד תחת קורת גג אחת. מעבר לזה, יש כל נושא של הפייסבוק שלך, הנראות שלך, ההמלצות שכותבים עליך, התיק עבודות שלך. כל זה מנוהל בלתי אין בתוך המערכת שלנו. אנחנו בונים עבורך תיק עבודות שמסתכן עם הפייסבוק שלך, עם היוטיוב, עם הווימאו, עם האינסטגרם. אנחנו גורמים ללקוחות שלך לכתוב עליך המלצות, ואת ההמלצות האלה שמים בתוך הפייסבוק שלך. עשינו את זה קל ופשוט. בוא תראה איך פותחים לקוח. בכניסה לתוכנה אנחנו מקבלים סטטיסטיקות על העסק. כמה שיתופים היו ברשתות החברתיות, כמה לקוחות פתחנו, כמה המלצות קיבלנו דרך התוכנה וכמה הורדות של האפליקציה בחנויות השונות. כעת הרי כיצד פותחים לקוח חדש ומעלים לו תמונות. שם הלקוח, מועד האירוע, טלפון, אימייל. אנחנו רוצים שהלקוח יבחר תמונות לאלבום, והגדלות כמובן אפשר לעשות איזה בחירה שאנחנו רוצים. בחירת התיקייה ומעלה אותה לענן. התמונות עולות, הלקוח מקבל SMS, אימייל, נכנס לאפליקציה, נכנס לווב ורואה, בוחר ומשתף את התמונות. עכשיו אני הלקוח שלך. אני נכנס לאפליקציה שלך, נכנס להתחבר, רושם את מספר הטלפון שלי ורואה את כל התמונות באזור האישי שלי. רק אני יכול לראות את התמונות מהאירוע שלי. אני נכנס, רואה את התמונות בגדול, ככה אני בוחר תמונות לאלבום, ככה אני בוחר תמונות לקנבס, בקלות הזאת. באותה קלות אני בוחר את התמונות לשיתוף ברשתות החברתיות, וואטסאפ, אינסטגרם, פייסבוק. כל פעם שאני אשתף את התמונות, הלוגו שלך יופיע על התמונה, השם שלך יופיע על התמונה, וגם הלינק שיוביל לאתר או לפייסבוק שלך יופיע על התמונה. חשוב לי שתדע שנגמר העידן הזה שבו אתה לא מקבל קרדיט על התמונות שצילמת. מהיום כולם ידעו מי הצלם שצילם את התמונות באירוע שלי. ואם כבר נגענו על נושא השיתופים באופן כללי, אני רוצה לדבר איתך בפרט על שיתופים בפייסבוק. חשוב לי שתדע שכשאתה מעלה אלבום ומתייג את הזוג, האלבום מקבל תיוגים בודדים. ברגע שהזוג מעלה עשרות ומאות תמונות לאלבום עם המשפחה והחברים, האלבום מקבל עשרות תיוגים ומאות לייקים. האלבום הזה יקבל חשיפה פי 80 ממה שאתה מקבל היום. ואני מזכיר, על כל תמונה הלוגו שלך, בראש האלבום השם שלך ולינק שמוביל לאתר שלך. עכשיו בוא נראה איך גורמים ללקוחות שלך לכתוב עליך המלצות. אז כשהלקוח עובר ובוחר את התמונות, קופץ לו המסך הזה. מסך כתוב המלצה על העסק שלי. הלקוח לוחץ, משאיר 5 כוכבים, כותב המלצה מפרגנת, זה שלך. זוכרים איך סידרנו לכם את תיק העבודות באפליקציה? את אותו סידור אנחנו מביאים לפייסבוק שלכם, עם כפתור תיק עבודות שמשלב אלבומים וקטעי וידאו. כעת כשהלקוח ייכנס לתיק העבודות, יצפה לראות את העבודות שלכם, הוא יוכל לראות גם את האלבומים וגם את קטעי הוידאו. את קטעי הוידאו אנחנו לוקחים מערוצי הווימאו והיוטיוב שלכם, כך שהלקוח לא יצטרך לצאת מהפייסבוק ולחפש את הוידאו במקום אחד ותמונות במקום אחר והמלצות במקום שלישי. לקוח יכול לראות את הסרטונים ישירות מכאן. זוכר את ההמלצה שקיבלת מהלקוח שלך באפליקציה? בוא נראה איך זה נראה עכשיו בפייסבוק שלך. ההמלצה שקיבלת מהלקוח שלך מופיעה כעת בכפתור ההמלצות שיצרנו עבורך, עם נראות מתקדמת ועם הרבה יכולות, כמו למשל אפשרות לשתף את ההמלצה ברשתות החברתיות, בציר הזמן שלך או בקבוצה אחרת, כאשר בכל שיתוף כזה יראו את שם הממליץ, יראו את הלוגו של העסק שלך ואת ההמלצה כמובן. אם יש לך המלצות שכתובות ברשתות אחרות, כמו למשל במיט פור מיט, ניתן לייבא את ההמלצות בלחיצת כפתור. כמו כן, ניתן להזמין בצורה מאוד קלה ופשוטה אנשים לכתוב המלצות על העסק שלכם. אני מזמין אותך להצטרף ל-150 צלמים מרוצים שעושים שימוש יום יום במערכת שלנו ונותנים שירות מצוין לאלפי לקוחות.